ארץ אחת, ריקוד של אייל לוי. אנחנו מתחילים בימין עלה, שמאל ימין, אחורה הצידה, פסיעה שהייה. בואו נעשה את זה בשמונה ספירות, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. חוזר, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. הביטו על ההמשך. אנחנו הולכים ימין, שמאל, ימין, הברת שמאל בקשת, אחורה הצידה מעל, סיכול, חילוף, צד חיפה וסיבוב בשתיים. בואו נחבר את החלק השני הזה לחלק הראשון, ניקח את הכל ברצף. החל ו. 1 ו-2, 3, 4, 5 ו-6 ו-7, 8. 1 ו-2, 3, 4, 5 ו-6 ו-7, 8. 1 מעל, הבר בקשת, אחורה הצידה מעל, סיכול, חילוף, כפוף מהתחלה. 1 ו-2, 3, 4, 5 ו-6 ו-7, 8. 1 ו-2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8. 1 בקשת. כפוף ימינה הסיבוב. חלק ב' של הריקוד, פנים למרכז המעגל. אנחנו מתחילים. ימין הרם שמאל, אחורה הצידה, מעל במקום, שמאל הסיבוב. שמאל הרם ימין, אחורה הצידה, מעל במקום, ימינה הסיבוב. יחד, שמונה ספירות לכל צד, החל ו. 1 ו-2, 3, 4, 5 ו-6, 7 ו-8. חלק ב' ממשיך ככה, ביטו. ימין, שמאל, הצידה, אחורה. אנחנו מסיימים עם כתף ימין למרכז. מכאן, שלושת רבי סיבוב. סיבוב מלא ימינה בשתי פסיעות. ימין, שמאל, סיכול מצד לצד. שלושת רבי סיבוב ימינה וצעדת כפיפה בימין אחורה. בואו נעשה רק את זה. כניסה למרכז. ימין, שמאל, פנייה, סכל. סיבוב מלא. סיכול מצד לצד. שלושת רבי סיבוב אחורה במקום. מכאן כתף ימין כלפי חוץ, ואנחנו חוזרים על החלק של אחת אחורה מעל. מעל, סיבוב. שמאל הרם ימין, אחורה במקום, מעל, סיבוב. בואו רק ניקח את זה. החל, כתף ימין החוצה, וימין הרם שמאל, אחורה הצידה, מעל, סיבוב מלא, שמאל, אחורה הצידה. אנחנו יוצאים בסיכול חילוף שעדיין כתף שמאל למרכז המעגל. סיכול חילוף בפתיחה. אחת מעל, אחת אחורה. ימין השלושת רבי סיבוב, ומכאן סיכול מצד לצד, וסיבוב בארבע פסיעות. אז בואו ניקח את כל החלק מהדרוך הרם. החל ופסיעה הרם, אחורה במקום. סכל, סיבוב מלא, שמאל. ו... אחת, מעל אחת, אחורה, אחת ושתיים, סיכול מצד לצד, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אנחנו כל חלק ב' לוקחים אותו ברצף עכשיו, מהתחלת חלק ב' ועד סופו, החל ו. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, סכל, סיבוב, שמאל. אחת ושתיים, הצידה, אחורה, סיבוב מלא, סיכול מצד לצד. שלוש רבי סיבוב אחורה במקום, כתף ימין ופני, סכל, סיבוב מלא, כתף שמאל. איזה מוכשרים. אחת מעל, אחת אחורה. שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סיכול מצד לצד ואז הסיבוב. נוכל לקחת את זה בבקשה עם המנגינה? בואו ביחד. במשעול יחף אני הולך, פרח בר בודד איני כותף. עוד מעט אגיע, שם אל קו רקיע, רוח באורי נושב. כאן אני פורח, הכסף בא, שמש בגבי אני נשאר. שם עצי הזית, יש נרתם ובית, ולאט אני נזכר. ארץ אחת, חלום נטוע, גם אם הדחים אינו ידוע, כאן אני הולך, עד הסוף מושך, ארץ רק אחת יש. ארץ אחת, כמו גם הורח, את כל
וקורא לי באותה שפה בלילות השקט היא כמעט מושקת ונוגעת בתקווה את אחת חלום נתומה גם הנתיר אינו ידוע גם אני הולך עד הסוף מושך את רק אחת להיות